ממרם הנדסת חשמל מספקת מגוון שירותים בתחום החשמל והאלקטרוניקה. מייצרת לוחות חשמל לכוח, לבקרה, לפיקוד ולתקשורת, המותאמים לצורכי ארגוני התעשייה, צורכי בתים ומבנים חכמים וצורכי מערכות חשמל סולריות. תהליך הייצור עומד בסטנדרטים הגבוהים ביותר תחת פיקוח מכון התקנים הישראלי ובכפוף לתקנים בינלאומיים ואירופאיים. אנחנו יכולים לתת פתרון מלא לענף החשמל, שזה מתחיל מהשלב של התכנון והייצור של הלוחות חשמל, וגם יש לנו צוותים שעובדים בשטח שעושים את הביצוע של העבודות. ממרם משווקת ומוכרת ליין רכיבי חשמל חדיש, איכותי ומקצועי. בין השאר, מספקת מוצרי תאורה הכוללים את הדרוש לתאורת פנים ולתאורת חוץ. במטה החברה הוקם אולם תצוגה של מערכת חכמה. צוות העובדים של ממרם כולל מהנדסים, הנדסאים, אנשי שיווק ומכירות, מרכיבי לוחות וצוותי שטח שנבחרו בקפידה על פי קריטריונים מקצועיים ותודעת שירות עמוקה.